שלום אהובים, מה שלומכם? יום ראשון, שבוע חדש, ה-28 לפברואר 2021. אני רקפת בקה מוזס, מדריכה רוחנית ומורה לתקשור מעשי, ואנחנו כאן לקבל את המסר השבועי, באמת בימים כל כך כל כך מרגשים וחשובים. השבוע גם אנחנו נעשה לייב, אני יחד עם קרני צור, האסטרולוגית, בנושא של דתות ומהפכות. כל הפרטים יהיו בפוסט, תוכלו להצטרף עליי ויהיה באנגלית. אז אני מזמינה אתכם, כי אנחנו הולכות לדבר על דברים מאוד מאוד מעניינים, וזה לייב שפתוח לכולם, הפרטים יהיו בפוסט עצמו. זהו, בואו נלך לראות את המסר שלנו לשבוע הזה. אוקיי. אני רקפת דורשת לקבל את המסר ממקור גבוה ואמין בצורה שאינה משתמעת לשתי פנים, שתהיה מובנת לי ולכל מי שיצפה במסר עכשיו ובעתיד, ושהמסר יפעל לטובתנו העליונה. תודה. שקט ושלווה נוכחים כעת בשמיים בעוד אתם פוסעים בדרך מבורכת זו. לכם נראה כי הכל צורם לכם, כי הכל מסביבכם בכאוס אחד גדול, וכי בלגן גדול למעשה מברך הוא אתכם על מנת שתוכלו לפקוח את עיניכם. אנו אשר הגענו לכאן היום לדבר עמכם, אנו רבקה ויצחק. אני הדוברת כעת, אני האם רבקה. נוכחנו לראות את הדרך החשובה שעושים אתם וביקרנו אתכם מספר רב של פעמים, כן גם בחניכה האחרונה היינו נוכחים שנינו יחד עם בני משפחותינו. מבורכים אתם על כך שמוכנים אתם לעבור את דרך זו, אף כי נראית היא חשוכה לכם לעתים, ומבקשים אתם את הכוונתנו. באנו לכאן על מנת לומר לכם כי אין צדק כפי שאתם מתייחסים אליו בעולמכם. לעתים חושבים אתם כי צודקים אתם. לעתים חושבים אתם כי אחרים טועים ועליכם להסביר להם את צדקתכם. אך ביקשנו מכם כבר בעבר להבין כי אין דבר אחד שהוא הנכון. אין דרך אחת שיהיה נכונה. ולכן גם עיניכם, אף אחד מכם אינו צודק, כפי שאף אחד מכם איננו טועה. כפי שהבריאה כולה איננה מלאה בטעויות כפי שלעיתים אתם חושבים. עליכם להבין, אין טעויות בבריאה, לא נעשו ולא יעשו טעויות בבריאה. וכן גם אתם לא טועים, אתם בודקים, אתם לומדים, אתם מתפתחים. דיברנו אתכם על כך גם בשבוע שעבר כאשר ביקשנו מכם לזכור כי אין דרך אחת שהיא הנכונה. ועל כן עליכם לנסות לגרום לאדם אחר להבין את צדקתכם, כי מי יודע מהו הצדק אשר אתם מתבקשים להבין בתוככם לתוך הדרך שבה ביקשתם לעבור. אדם אחר רואה את צדקתו מאחר והדרך שעליו לעבור שונה היא משלכם. על כן עליכם לברך את הדרך שלו ולברך את הדרך שלכם, של כל אחד מכם, ולא לאפשר לכם להתבונן בדרך שלו כדרך אשר היא טעות. עליכם לזכור כי הדרך שלכם היא אך ורק שלכם, וכל אדם אחר אשר נוכח הוא בעולם יש לו את דרכו הוא, אפילו הוא, אם הוא מחובר אליכם ברגשותיו ובנפשותיכם, מרגישים אתם את החיבור ביניכם. עליכם לזכור כי גם ילדיכם, גם ההורים שלכם, גם החברים שלכם, גם האנשים הקרובים אליכם ביותר, הם אינם אתם, והדרך שלהם לברוא ולחיות בעולם הזה שונה עם שלכם. לשם כך הגעתם לכאן, על מנת ללמוד את הדרך שלכם. עיניכם טועים על מנת לגדול, אתם לומדים כל הזמן. עיניכם צודקים, לכן עליכם לגרום לאנשים אחרים ללמוד את צדקתכם. כי מי אמר שצודקים אתם? אנו רוצים שתבינו, איננו אומרים זאת עם ביקורת עבורכם, אנו אומרים זאת על מנת שתבינו, הבריאה איננה טועה. הבריאה מכילה בתוכה את כולכם, את כל גווני הקשת, את כל האנשים באשר הם. וכן יודעת היא את הדרך אשר עליכם לעשות על מנת ללמוד, לפעול ולפעום את תדרי האהבה. אנו מבקשים מכם ביום זה, התבוננו זה על זה, וראו כיצד דומים אתם, ושימו בצד את השוני. כי הדרך באה עליכם לברוא את העולם מעתה היא דרך של חיבור, של אחדות, של חיבור הלבבות שלכם, של מציאת השווה ואהבת השונה. עליכם לזהות בתוככם בזמן הזה בין כל האנשים אשר מסביבכם את הדמיון,
מצאו דמיונות ביניכם ודעו כי אתם מתחברים זה לזה מתוך אותו דמיון, וכי השוני אשר קיים בכם הוא אשר יוצר אתכם כשלמים. זכרו כי האור והחושך אחד הם, מכילים את זה את זה, ולא מנסים להוקיע אחד את השני מתוכם. לא קיים אור ללא חושך, לא קיים חושך ללא האור, ולמעשה הם אחד, הם אינם דברים מופרדים כפי שאתם קוראים להם כך. אהבת האמת אשר נוכחת היא בעולם עבורכם, אשר היא בורת את העולם כולו, היא אשר מייצגת אתכם ומבקשת מכם ללמוד כיצד להכיל את הדריה. ועל כן עליכם לזכור כי אין לכם את הצורך להבדיל ביניכם לבין אחרים. אין לכם את הצורך להוקיע אחרים מתוככם מכיוון שהם שונים מכם. עליכם למצוא את אחדותכם בכך שתמצאו את הדומה זה בזה ביניכם לאחרים, ותמצאו את הדרך לאהוב את השוני. כי השוני הוא אשר משלים אתכם. השוני הוא אשר גורם לכם לראות גוונים חדשים בתוככם וללמוד דרך חדשה להתבונן על החיים ודרך חדשה ליצור עולם. ועל מנת שבזמן הזה תוכלו לברוא עולם חדש, יהיה עליכם לפרוץ את גבולות התודעה שלכם, של כל אחד ואחד מכם, ודרך חשיבה שונה תתבקש מכם מהדרך בה חשבתם עד כה, ובשלב הזה בו נמצאים אתם היום. חשוב לנו שתדעו את משפט זה אשר נאמר לכם כעת, עליכם לפרוץ את גבולות התודעה על ידי שתזהו גבולות מחשבה שונים באנשים אחרים. לכן עליכם להכיל את השונה מכם, כי הוא אשר יאפשר לכם לפרוץ את גבולות תודעתכם. אנו רוצים שתזכרו את משפט זה, ובשבוע זה תמצאו את הדרך להכיל בתוככם את השוני אשר קיים באחרים, ולזהות את הדמיון ביניכם. לאהוב זה את זה כפי שאתם, ללא צורך להוכיח את צדקתכם. כי זכרו, עיניכם צודקים ועיניכם טועים. כולכם חלק מהבריאה כולה. נוכחים אתם כאן על מנת להשלים את המעגל השלם, הוא הלב אשר פועם ביחדיו, היא אהבת האמת, אהבה ללא תנאי. מבורכים אתם, זכרו כי אנו אשר ילדנו את יעקב ועשיו, מצאנו את הדרך לאחד את שניהם יחד, אך הם בחרו להיפרד, וכעת עליכם למצוא את הדרך להתאחד חזרה, לאחד את הלבבות שלכם. גדלתם כולכם בבטן אחת, נבראתם אתם בצל האלוהים, וכעת עליכם להבין כי אתם כולכם אחד ונוכחים אתם כבריאה אחת. עליכם למצוא את הדרך לפעום יחד. זוהי תחילתה. מבורכים אתם. אנו נמשיך להנחות אתכם. מבורכים ילדינו האהובים.